אחד הניסיונות הגדולים ביותר שיש לנו זה ניסיון הגאווה. בשעה שאדם מצליח, בין בדברים ברוחניות, בין בדברים בגשמיות, בעולם הזה, אולי בלימוד התורה, כל דבר שאדם מצליח, אנחנו רוצים להצליח. ודאי שזה כל ההשתדלות שלנו, אנחנו שמחים בהצלחה שלנו, אבל צריך לדעת כלל גדול. בשעה שאדם מצליח, לפתח חטאת רובץ. היצר הרע כבר עומד על הפתח של ההצלחה. מה הוא פועל? איזה פעולה יש לו בשעה של ההצלחה? מובא בספרים שבשעה שאדם מצליח, מיד היצר הרע מתחיל להכניס לו מחשבות של גאווה. תראה כמה אתה מוצלח, תראה כמה אתה מוכשר. אם אדם מצליח 3 ימים רצוף, הוא כבר יכול להכניס לו את המחשבה שבכל מדינת ישראל אין אחד כזה מוצלח ממנו. עוד כמה ימים בעולם כבר אין אחד כזה מוצלח כמוהו. זה המחשבות של הגאווה שהיצר הרע מכניס באדם בשעת ההצלחה. אנחנו ודאי שאנחנו רוצים להצליח, אבל איך ניצלים מהיצר הרע של הגאווה? כתוב, רבי נתן כותב את זה ועוד ספרים כותבים, דבר נפלא מאוד. בשעה שאנחנו מצליחים, מיד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על ההצלחה. התודה על ההצלחה, פירוש הדבר, התודה על ההצלחה המשמעותה היא שאנחנו מכירים שמה שהצלחנו זה היה בגלל שהקדוש ברוך הוא עזר לנו להצליח. זה סייעתא דשמיא, זה ברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להצליח. אומר רבי נתן, אם האדם מודה לקדוש ברוך הוא על ההצלחות שלו, בזה הוא קודם כל מבטל את מידת הגאווה שבתוכו. ומה הוא עוד עושה? הוא עושה שההצלחה רק תלך ותתרבה. כי באמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נצליח. עד רבה, הוא רוצה לתת לנו. אבל כדי שהיצר לא יוכל לגנוב את ההצלחה הזאת, ולהכשיל אותנו ולהפיל אותנו, על ידי שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על ההצלחה, אנחנו ניצלים ממידת הגאווה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.